בסדר. טוב, שלום לכולם. ככה עצרנו שבוע שעבר באמצע. אז בעזרת השם נשים ליד היום לסיים את רשון A. לגבי רשון ו', זה צריך להחליט, לדעתי לא נתחיל את זה היום, וצריך להחליט אחר כך מה אנחנו נעשה להמשך. טוב, אז אנחנו פעם קודמת דיברנו על זה שבעצם במהלך בגמרא, בגמרא בעמוד 199, מדברת על, על זה שביטול תורה לא יכול להיות סיבה. כן, למה ביטול תורה לא יכול להיות סיבה? כי זה לא מקיף, זה לא מספיק מקיף. נשים יוכיחו, קוטים יוכיחו, אמרנו גרסה אולי יותר נכון הזה, גויים יוכיחו, וקטנים יוכיחו, שבעצם שלושת הקטגוריות האלה, הן מלמדות על זה שבעצם לימוד תורה הוא לא מקיף את הכלל. זה לא נוגע לכולם, ולכן זאת לא יכולה להיות מחלה, או זה לא יכול להיות הגורם, ביטול תורה לא יכול להיות הגורם למחלה, שזה בעצם גורם לנו, שאלה גורמת לנו לברר בעצמנו, אז בעצם מה תפקידו של לימוד תורה? אם לימוד תורה הוא לא נוגע בעצם לכל ה... אנחנו כולנו מכירים, נכון, את הגמרא במסכת שבת, יום השישי, נכון? היי יתר עלם עלי, שואלת הגמרא, נכון? הקדוש ברוך הוא אמר, בגלל שישי בסיוון, אם אתם מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, כל תוהו ובוהו, נכון? זאת אומרת, התורה היא תשתית, נכון? תורה קדמה לעולם, כבר מסכת פסחים, נכון? אז לכאורה, אם זה ככה, למה התורה לא מופיעה בצורה שווה אצל כולם? בסדר? ואז בעצם, אם זה היה ככה, זה היה לנו קל. גם נשים, גם גויים, גם קטנים, כולם היו חייבים בלימוד תורה באותה צורה. ממילא הייתי יכול להבין, הערך הוא גדול, ואז הייתי יכול להבין שביטול תורה הוא ערך משמעותי מאוד, שהוא יכול לגרום כמחלה רוחנית, הוא יכול לייצר המון המון תופעות עד כדי אסחר. בסדר? טוב. אז זאת בעצם השאלה, והתשובה הייתה בעצם כזאת. שהתורה, אנחנו קודם כל מדברים, ביטול תורה, זה, הצד השני שלו זה לא קיום התורה בעולם, אלא הצד השני של ביטול תורה זה לימוד תורה. ובאמת לא כולם מצווים בלימוד תורה. עכשיו, את הדבר הזה צריך להבין. ויותר מזה צריך להבין, כי הרב אומר משהו שהוא לא היה חייב מצד הגמרא, נאמר, וזה להגיד שלא רק שאתה לא מצווה, אלא גם אם תעשה את זה, זאת אומרת, במקרים שבהם אתה לא מצווה ללמוד, אם אותו אדם יעשה את זה, מה זה ייצור? נזק. ואת הדבר הזה באמת התחלנו להבין פעם שעברה, והיום אנחנו נראה לזה אפילו עוד איזה ביטוי. אז בעצם אני אתחיל לקרוא מההתחלה, בסדר? את הנושא של נשים כבר למדנו, אז אנחנו כאילו נעבור על זה רק כדי לקבל את הרצף, ואז נגיע לסיפור של ה... היום קוטים וילדים, ילדים יש פה כמה דברים מעניינים, בסדר? ואז אחרי שנעשה את כל החלקים הראשונים בעצם, למה בעצם, הרב קודם כל מסביר לאורך הפסקה, למה בעצם הם לא? בסדר? למה זה כל כך ברור שהם לא מחויבים בלימוד תורה? ואז מתוך זה נבין, אז בעצם מה הגמרא עונה על זה? כן? הגמרא עונה על כל אחד מהם, נכון? נשים יוכיחו שבת לא את בעליהם, קוטים יוכיחו. אז בעצם כן יש להם שייכות, אין להם שייכות, מה זה אומר? טוב, אני מתחיל ברשנוני. אומר הרב, סיבת הקלקול הבא מביטול תורה לישראל הוא מפני שכבר נתעלו ישראל כל כך עד, פה אנחנו הדגשנו פעם קודמת, שהם צריכים לעלייה עליונה יותר מהמושגים הנטועים בטבעו של אדם. בעצם התשתית של הכל נמצאת פה, כן? זאת אומרת, אמרנו שלימוד תורה הוא לא משהו שהוא נוסף על מי שאנחנו, אלא הוא בעצם צורך שלנו. המילה צורך היא אומרת משהו עמוק. זאת אומרת, חלק ממבנה האישיות שלנו. היה לי שבוע שלם, אני ניסיתי להיזכר, יש לי איזה ניגון בראש של המילה צורך, שפעם מישהו אמר לי ולא לא זכרתי, אז עכשיו נזכרתי. לפני כמה שנים למדתי, לא זוכר אולי סיפרתי את זה פה, למדתי בישיבה ואז היה לי, אשתי ככה התלבטה, אם רצתה להתפעל מנחה אחרי הדלקת נרות וזה, ואשכנזים זה מקבלים שבת בהדלקת נרות, התלבטנו וזה. אז
הסתכלתי במשנה ברורה, אז המשנה ברורה כותב, אם יש צורך, יכולה להתנות שהיא לא מקבלת שבת בהדלקת נרות, ו... תתפעל מנחה אחרי זה. טוב. עכשיו, זו דוגמה טובה למה לומדים הלכה מרבנים ולא מספרים. בקיצור, הלכתי לאחד הרבנים בישיבה, אז אמרתי לו מה הוא אומר, אז הוא אמר לי, תראה, זה בעיה, וזה, אמרתי לו, אז ככה באתי, מוכן? אמרתי לו, אבל תראה, המשנה ברורה כותב, אומר לי, איפה זה כתוב? אמרתי לו, הנה, כתוב, אם יש צורך, יכולה להתנות, אז אמר לי, כתוב, אם יש צורך, אמרתי לו, אני לא קראתי, לא, זה לא ניגן אצלי ככה, במשנה ברורה. עכשיו, כשאתה רואה את המילה צורך, איך אתה קורא את זה? אמרנו פעם שעברה, נכון? עד שהם צריכים להליע, צריכים, אנחנו חייבים את זה, זה חלק מהצורך שלנו. זה כמו שאדם יש לו צורך לאכול, לנשום, יש לו צורך בתורה לעם ישראל. זאת אומרת, זה עד כדי כך עמוק אצלנו, המפגש עם התורה, שהתורה הפכה להיות צורך. ממילא המשמעות היא, וזה השלמה של הפסקה הקודמת של מה זה ביטול תורה בעצם, אם התורה היא בגדר צורך, אז ההמשך של המשפט, וההתרוממות הזאת אינה באה כאימה על ידי תורה, ולא עוד, כיוון שמוכנים להתעלות יותר מהמידה הטבעית הקבועה, אם לא ימלאו את תפקידן כבר מוכנות אצלה מגרעות רעות רבות שמוכרחות להיות נצמחות, מפני מיעוט הכוח הראוי להם. כלומר, כיוון שזה ברמת צורך, אז ממילא אם אנחנו לא חיים את הצורך הזה, אז בעצם מה קורה? נוצרים קלקולים. אם זה היה רק משהו תוספת לאישיות שלנו, כלומר, היינו מסוגלים לחיות פה בעולם באיזה רובד בסיסי ולא יותר, אז באמת לא היו נוצרים קלקולים, ובעצם ביטול תורה הוא רק הימנעות מה, הוא לא... בסדר? טוב, אז זה, דיברנו על זה פעם שעברה. כן, הרב אומר פה, כחוק כל דבר עומד לתעודה גדולה, כשאין ממלאים את תעודתו, מתגלים בקרבו פרצים. לא כן, עכשיו אנחנו עוברים למי שלא. לא כן הוא חלק אותם האנשים שהם מבונים, מלשון בנויים, כן? להתנהג על פי יושר טבעם בלבד. הם צריכים רק לשמור עצמם מהשחתות מוסריות הנכנסות בתחומם. בסדר? אז הדגש של כל השלושה סקטורים האלה שעליהם אנחנו מדברים, זה בעצם הדגש של שמירה. שמירה. ולא מה? ולא פריצה. בעצם הניסיון זה בעצם לחזק את המעמד הטבעי בחיים. אמרנו אצל נשים זה מאוד בולט בעשני כרצונו. בסדר? הניסיון בעצם לשמר את המעמד הנוכחי הקיים. בסדר? לשם זה מכוון. אבל השלמתם הישרה תהיה כשיפותחו לפי תכונתם הטבעית, כי בעצם הנושא שלנו כל הזמן, מה שהרב אומר פה בפסקה, הנושא זה כל הזמן לא בעצם למה אני לא יכול ללמוד תורה גם, הרי גם הוא יכול. בסדר? הנושא זה לא מה בא לי לעשות, הנושא זה מה התכונה הטבעית שלי מחייבת אותי לחיות. זה הנושא. השאלה היא תמיד, ואנחנו תמיד אומרים את זה, שבלימוד תורה האירוע מתחיל מבפנים. בחר בנו מכל העמים ונתן לנו תורתו. זה תמיד האירוע. לכן, התכונה הטבעית שלי מחייבת לימוד תורה. ממילא ביטול תורה, מבחינתי, הוא אירוע שמייצר קלקול. התכונה הטבעית אצל נשים, בהקשר פה של הגמרא, וקוטים וקטנים, כל אחד שונה מהשני בתכונה הטבעית שלו, אבל התכונה הטבעית של כל אחד מהם לא מחייבת את המפגש הזה. עכשיו, אם היינו עוצרים כאן, אז היינו אומרים בסדר. אבל מי שרוצה... בכל אופן, זה עצמו מוכיח שביטול תורה הוא לא אירוע הרסני מבחינתם. כי זה מעבר. אוקיי, בסדר. אבל הרב אומר, לא, זה לא רק שהם לא חייבים בזה, זה גם מייצר קלקול. וזה הביטוי שדיברנו עליו בשבוע שעבר, אבל השלמתם הישרה תהיה כשיפותחו לפי תכונתם הטבעית באורך ישר, ולא יהינו, זוכרים מה שדיברנו מהמעפילים, ולא יהינו לעלות בסדר הדרכה וציורים שכליים שאינם נכונים להם. ולא הוכן בנפשם כוח המקביל לפעולות הנעלות הבאות מההשפעה העליונה של תורה. מה זה בעצם אומר? זה כאילו בציור הרב מצליח לצייר פה איזה מין מצב כזה, שכאילו יש בנפש, אתם רואים את הביטוי? ציורים, לא הוכן בנפשם כוח המקביל לפעולות הנעלות הבאות מההשפעתה העליונה של תורה. כביכול, המפגש עם התורה, אם היינו עכשיו כאילו מציירים לנו, היה לנו איזה טלסקופ עכשיו טוב, מיקרוסקופ, טוב, נכון, לראות, כן?
אז היינו, כשאדם לומד תורה, כביכול נוצר פה איזשהו מפגש בין דבר השם, בסדר? זרמים של אלוקות שמופיעים עכשיו דרך המפגש שלי עכשיו עם התורה, לבין האישיות שלי. האישיות שלי צריכה להגיב לדבר הזה. והסיטואציה הזאת, המפגש הזה, בין התורה לבין האישיות, הוא מייצר מערכת של תגובות. כלומר, האדם פוגש תורה, וזה כל אחד שהגיע לבית מדרש, הוא מכיר את התופעה הזאת. זאת אומרת, אתה פוגש את התורה, ואז מתעורר אצלך קושי, ולפעמים אתה פוגש צדדים באישיות שלך שלא הכרת, ונוצר פה איזשהו תהליך ודיאלוג, ויש, המפגש עם התורה הוא בשיעור א' הוא אחד, ובשיעור ב' הוא אחר כך, ובשיעור ד'. כל פעם יש פה כל הזמן מין שיח מתמיד כזה שמתרחש, זה בגלל שהאישיות שלי מגיבה לדבר. כי יש באישיות את הכלי, את המבנה הנפשי, שיש לו יכולת להתכתב עם זה. עכשיו, מה קורה בעצם אצל מי שתכונתו הנפשית, כלשון הרב, לא מתאימה? אז בעצם יש תורה שהיא פוגשת את האדם, אבל היא בעצם לא פוגשת אותו. למה היא לא פוגשת אותו? כי התכונה הנפשית שלו לא מייצרת פה שום מפגש. אתם מבינים מה קורה? עכשיו, מה התוצאה של כזה דבר? התורה הופכת להיות חיצונית. פתיתי דאורייתא קוראים לזה. כן? פטפוטי תורה. זה כזה. זה יכול לשבת על המון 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 ידיעות. יש גם תופעה כזאת, רב צדוק מדבר על זה, יש איזו פסקה מאוד יפה בצדקה לצדיק, שהוא מדבר על זה בהקשר של אדם עצמו שלומד תורה, שזה נשאר חיצוני לו, כמו דואג האדומי נגיד. בסדר? זה אדם שהיה גאון עצום, אבל אתה רואה שהמפגש הזה עם התורה הוא הוליד... כי במבנה הנפשי היה חסימה. זאת אומרת, גם אנחנו שיש לנו אשר בחרבנו מכל העמים כתשתית נפשית, יכולים לחסום את עצמנו מכל מיני סיבות מהמפגש עם התורה. זה חשוב גם לנו להבין את הדבר הזה. אבל בכל אופן, בבסיס זה קיים. אתם רואים? לכן אני אומר, לפעמים הרב מצייר ציור שהוא כאילו ממש... לדבר על דברים רוחניים באופן כזה שאתה מצליח לקבל מפה, זה דבר פלאי כאילו. צריך לחיות את זה כל כך, שאתה יכול לצייר את זה. בסדר? אז זה מה שהרב אומר פה, ולא הוכן בנפשם כוח המקביל לפעולות הנעלות הבאות מהשפעתה העליונה של תורה. טוב, אז זה הבעיה, ולכן בעצם הקלקול הוא, ואנחנו נחזור על זה בכל אחד מהמקרים, הקלקול הוא שבעצם הדבר הופך להיות חיצוני. וזה מייצר קלקול. זאת אומרת, זה לא רק אקסטרה, זה גם קלקול, כי זה בעצם הופך להיות מין משהו שהוא לא מחובר לאישיות שלי בכלל. לא פוגש. זה לא קשור להגמרה, כי הגמרה לא דיברה. בעיניי זה תוספת של הרב על הגמרה, שאני חושב שהיא לא מוכרחת מצד הגמרה. זאת אומרת, זה הדגשה של הרב שהיא חשובה פה. למה הוא היה חייב אותה? קודם כל כי זה האמת, אבל בסדר, מבחינת ההסברה אני רק אומר, זה תוספת. זה חשוב לשים לב לזה. טוב, נמשיך. והנה הנשים, הנן בעצם רחוקות מחיוב העסק בתורה, מפני שציוויונן מתמלא יפה בהשלמת ההרגשה העדינה ונטיות טבעיות רכות וישרות, שהן מי? הנטיות הטבעיות הרכות והישרות, כאין כוח ממלא בכללות האומה לכוח הפועל על ידי עוזה של תורה. וזה עוד פעם הדגשה חשובה שדיברנו עליה גם פעם שעברה, שבעצם לפעמים הציור הזה, כן, שכאילו... התחושה הזאת של הכיפוח, כן, והאפליה, מה שאסור להגיד היום וכולי, אז בציור הנכון, כיוון שאנחנו מתחילים מהתכונה הפנימית כל הזמן, ולא ממה אני רוצה גם, ומה בא לי, ולמה אני לא, אז בעצם אנחנו מבינים שבעצם הקדוש ברוך הוא ברא סוגים שונים של אנשים, עם נפשות שונות, שכל אחד ייתן איזשהו משהו לאיזון הכללי של העולם. ממילא, כשכל אחד מהצדדים האלה לא משרת את המטרה שלו, אז בעצם נוצרים פה חסרונות. והרב אומר, בכללות האומה, נגיד, זה קריטי שיהיה את הצד הזה, הרגשי, הטבעיות, הרכות, הישרות, יחד עם עוזה של תורה. עוזה של תורה, הציור, המילה פה היא לא לגמרי ברורה לי, אבל הביטוי עוזה של תורה, אתם שמים לב שאתם מנגדים אחד לשני, כן? אז אחד זה טבעיות, ישרות, רכות, ואל מול זה יש לך עוזה של תורה. זאת אומרת, התורה לכשעצמה, יש בה הרבה עוז, נכון? התורה היא הלא כאש דברה, הנה הוא השם. זאת אומרת, יש בתורה עוצמות מאוד מאוד גדולות, כן? אבל כשזה פוגש נפש,
שיש לה איזון, כי בעצם כל אדם מישראל גדל בבית בריא של אבא ואימא, של כל כזה וכל כזה, אז בעצם האיזון הפנימי הזה, מה שהוא מייצר בתוך הנפש, זה העוז מתיישב על ישרות, על טבעיות, בסדר? משהו כזה, זאת אומרת, זה מוליד אברהם אבינו במובן הזה, אתם מבינים? זה מוליד מידות כאלה ישרות, בסדר? ולא מוליד בלעם כמו שראינו, הפרשה האחרונה, נכון? שכל הציור בפרשה כל הזמן זה, יש איזה ביטוי כל כך חריף ברשי, ועיקר, נכון? רשי אומר כמו שון קרי, איזה דבר זה, נבואה, אתה רואה נבואה בעם ישראל, אתה רואה, לא יודע, אפילו שאול ברגעים הכי, זה ככה, כועץ שמה, הולך לחפש את דוד, כולם באים, פוגשים להקת נביאים, מתנבים, יושבים מתנבים, הוא מגיע, יושב מתנבא, הוא מגיע, יושב מתנבא, שאול מגיע, יושב מתנבא, כולם, זה מין משהו כזה, טבעי כזה, אתה הולך ברחוב, אתה הולך לחפש את האתונות שלך, מוצא נביאים, מתיישבים, מתנבים, אתה רואה את בילם, אתה רואה את דמות, כל הזמן חי בדיסוננס פנימי, כל הזמן סתירה פנימית, בין ה... אם ייתן לי... מלוא ביתו כסף וזהב, ובסוגריים, הלוואי שייתן לי, לא אוכל, כן? לא אוכל, אולי תנסו, אבל לא אוכל, כן? זה כאילו, כל מה אתה מרגיש, הבן אדם חי ב... כי זה כאילו איזה מין חוסר איזון פנימי כזה, כן? זה כאילו נבואה, שהיא כאילו מנסה להתלבש, כאילו בלעם הוא לא האישיות שהקדוש ברוך הוא רצה לתת לו נבואה. הוא מייצג איזושהי תופעה שהייתה צריכה להביע קול של נבואה בעולם. לא הוא. אצלנו, לכן תמיד מנגדים אותו לאברהם אבינו. נכון? בני בלב של בלעם, תמידיו של בלעם, תמידיו של אברהם אבינו. הנושא זה אברהם, הנושא זה לא משה, בהקשר הזה. כי התורה של משה, עוזה של תורה, יושב על הישרות של המידות, על הנועם. אז עכשיו אתם מבינים שכאילו בעצם, אתה אומר, מה אכפת לי? מה, רוצות גם? זה מאוד יפה, אבל מה אנחנו מפסידים? מה עם התפקיד שאליו נוצרת? מה איתו? אז ברור שכשמתחנכים לחשוב בצורה לא נכונה, מעוותת, שכאילו בעצם יש מנגנון אחד שהוא הדרך לעבוד את השם, והוא בעצם המנגנון שנכון לכולם, ובעצם יש כאלה שקיפחו אותם במהלך הדרך, אז כאילו אתה מנסה כל הזמן לחזור לשם, אבל זה לא ככה. הקדוש ברוך הוא ברא נפשות שונות עם תפקידים שונים. כל אחד צריך להיות עסוק בתפקיד שלו. בסדר? כן, כן, כן. זה הבריאות המאוד מאוד חזקה. זה האישה מכרת באורחין יותר מן האיש, כמו שאומרת הגמרא. אבל אומרים גם מצד שני שהעין של אישה צרה באורחין. כן. טוב, אז זה ככה סוגיה, זה קשור לסוגיה הרגשית שם, בסדר? זה קשור גם לנשים דעת הנקלה, ויש לזה כל מיני כיוונים. יש המון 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 איזונים ובלמים. המון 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 איזונים ובלמים. הנושא הנפשי הוא נושא סופר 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 מורכב, ודווקא בגלל זה שיש לנו ריבון כל העולמים ואדון כל הנשמות, הוא יצר את העולם באופן כזה שיהיה בו כל הזמן את האיזונים והבלמים האלה. זאת אומרת, הטבע כאילו של הבריאה זה שאישה המידות שלה יותר מתוקנות מגבר באופן טבעי. זה ברור שהאישה מותאמת הרבה יותר למציאות מאשר הגבר. כן, קראנו לזה במערל, קראנו לזה, נכון? מה? כן, אז אמרנו חומרית זה לא מלשון חומר, אלא הכוונה היא מבוססת במציאות. זה הסדר נשים שקראנו לו, כן? זה הבית. והניסיון, וזה חשוב כל מה להדגיש, הניסיון בעצם לעשות משהו אחר, הוא לא רק ניסיון שכאילו מה אכפת לי, אלא הוא ניסיון שבא על גבי או על חשבון, יותר נכון, משהו אחר. וזה המחירים. בסדר? א', המחירים שהתורה נעשית חיצונית, וב', המחירים שאנחנו מפסידים או עלולים להפסיד את אותו איזון שאנחנו מדברים עליו פה, שהוא בעצם כוח ממלא את האומה כמו עוזה של תורה. זאת אומרת, זה לא כוח, כאילו הוא עושה איזשהו הבדל, כוח ממלא לעומת כוח הפועל, כאילו. כן, זו שאלה מעניינת מה הכוונה פה, אני באמת לא... שאלה טובה, מה זה בדיוק ממלא לעומת פועל? אני חושב, ככה, תוך כדי שאנחנו לומדים עכשיו ביחד, אז אני חושב שבעצם, הרי הדגשנו קודם שאצלהם זה יותר הנושא זה השמירה. הפועל, הנושא, התורה, הנושא זה כל מיני לדחוף את המציאות. התורה הרי כל מיני דוחפת. התורה לא, היא בכלל לא, נראה עוד שנייה את זה אצל הגויים. הדגש כל הזמן שמה זה שהם אנשי ההווה, והתורה היא העתיד. התורה בכלל לא עוסקת בכאן ועכשיו. התורה מתעסקת עם פרה אדומה, שזה בכלל לא סוגיה שמעניינת בני אדם היום.
בסדר? ובמובן הזה, אז הם יותר, בהקשר הזה של אנשים שאמרנו שהם יותר עסוקות בכוח הטבעי, אז הם יותר עסוקות בלמלא. הפועל זה הדוחף. עוזה של תורה, זה הצד שלה. בסדר? יפה, אז הדיוק הזה גם עזר לנו ככה להבין את זה. טוב, מחילה, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. טוב. אבל, עצם החובה של תלמוד תורה הוא זר לרוחה. אמרנו כבר, יש חובת לימוד, יש חובת לימוד אצל נשים בדברים שקשורים אליהם ולעולמם, וברור שיש גם דברים שצריכים להיות מותאמים לפי הדור, כי מה זה עולמם? אז זה מאוד קשור לדור. האם בדור היום אפשר שבנות לא ילמדו תנ"ך ואמונה? ברור שהם צריכות, ברור. יש מלא סוגיות. אבל עוד פעם, האם הנושא היום זה לייצר עכשיו מסגרת של לימוד תורה מקביל לגברים בדיוק עם מבחנים? זה לא הנושא. זה לא הנושא. בסדר? אבל עצם החובה של תלמוד תורה הוא זר לרוחה, ובמה שיסיר ממנה את השקט הטבעי הפנימי שלה, אתם רואים? זה הממלא הזה. השקט הטבעי הפנימי שלה יזיק יותר ממה שיוכל להועיל על ידי השלמת הציורים הרמים ביותר, שמצד מניעת הכנתה, זה עוד פעם הביטוי שדיברנו על הפעם שעברה, קודם, נכון? לא הוכן בנפשם כוח המקביל לפעולות הנעלות הבאות מהשפעתה העליונה של תורה, אז הביטוי פה, שמצד מניעת הכנתה, זה ההכנתה שחסרה, כן? לא הצטיירו אצלה בשלמות עוד קדושתם. אתה אומר, טוב, לא נורא. אז אמרנו, זה נורא משתי סיבות. זה כבר הסברנו. הלאה. עכשיו אנחנו עוברים לגויים. בכללות העולם. עכשיו אתם רואים, עוד פעם, הדגש אצלה, אצל האנשים, כל אחד מהם, זה, לכן אמרתי לכם גם פעם שעברה, שכאילו, הם הרבה פעמים מופיעים ביחד, במשנה וזה, כרשימה אחת. אבל כל אחד מהם, כל אחד מהם, הוא שונה במהות שלו. כל אחד מהם זה יושב על ציר אחר מבחינת הנפש. אז נשים, נשים עבדים וקטנים. אתה אומר, מה זה, זה דבר, זה נשים עבדים. זה לא אותו ציר. לא אותו ציר. בסדר? אז עכשיו ככה. אז עכשיו הגויים. מה הציר של הגויים? בכללות העולם, התורה האלוהית שכוללת הדרכה ודעות ומושגים, שהם הרבה למעלה מהתחום הטבעי. אפילו של הצדק האנושי היותר מרום ועליון. כוונה, אני חושב שהרב מתכוון פה, אפילו אם תיקח עכשיו את הפילוסוף הכי נשגב באתונה, שיושב והוגע עכשיו בדברים שהיום, כידוע, העולם הפילוסופי בכלל לא עוסק בהם, כי אנחנו לא עוסקים היום במהויות, באופן עקרוני, כן? פילוסופיה הרי הלכה והצטמצמה מסוגיות של מה נכון, מה צודק, למה מניע אותי, מה משפיע עליי, וכהנה וכהנה. אבל גם אם נחזור, נגיד, לתקופה הראשונית שבה האדם התחיל לעסוק בפיתוח מחשבות גדולות, פילוסופיות, הכי גבוה שהוא הצליח לחשוב, זה תמיד היה בתוך מה? בתוך המסגרת של מה שהוא מכיר, של המושג עולם. איך משפרים את הדבר הזה, איך מקדמים את הדבר הזה, גם כשאומרים איך מתקנים את הדבר הזה, זה מתקנים מתוך מה? מתוך המרחב שאני מסוגל להכיל אותו, כאדם. בסדר? כשאתה אומר משיח, אתה אומר למשוח את המציאות. זה בעצם להכשיר אותה למשהו שהיא עוד לא מכירה בכלל. זה כשאתה נדבר בשפה שלנו. בסדר? אבל בשפה רגילה, זה הכל מתוך אותו מרחב. תראו איך הרב מתאר את זה. אפילו של הצדק האנושי יותר מרום ועליון, על כן אומות העולם המוכנים להעמיד את החיים החברותיים על בסיסם הבריא והמוצק לפי ההווה. אז עוד פעם, הדגש פה, זה לא אצל אנשים, זה לא כמו אצל אנשים הנושא של הטבעיות, רכות, ישרות, אלא הנושא זה להעמיד את החיים, סדת החיים. בסוף צריך לבנות עולם. איך העולם מתנהל, איך בונים למערכת חוקים, איזה משטר צריך, איך מנהלים כלכלה בין בני אדם, איך עוזרים לרעבים, איך עוזרים למסכנים, איך דואגים שתהיה פחות אבטלה, איך... וכו וכו. הרבה סוגיות, שגם אנחנו מתעסקים בהם כמדינה. בסדר? עכשיו, אומות העולם המוכנים להעמיד את החיים החברותיים על בסיסם הבריא והמוצק לפי ההווה, אין התורה ראויה להם כלל.
ועוד, תוכל לקלקל את המהלך הבריא של ההגיונים הקרובים, היותר מוכשרים להמשכת הלב הטבעי הכללי של בני אדם. איזה מילה מחליפה את המילה הווה במשפט שקראתי? הקרובים. אתם רואים? ההווה זה בעצם מה? זה הקרוב. ההווה זה הקרוב. נקרא עולם הזה מול עולם הבא. הולך ובא. כל הזמן הולך ובא. הוא עוד לא בא. הוא הולך ובא. אתה חי בעולם הזה, שזה המציאות הרגילה שבה חי בה, חיים באומות העולם. אז הם חיים בהווה, הם חיים בקרוב. ועכשיו אתה בא ואתה מדבר איתם על סוגיה כמו פרה אדומה. בעצם אתה מטפל בבעיה שהיא לא בעיה אנושית בכלל. היא לא מטרידה את האנושות היום. אני ראיתי אנשים שיצאו מבתי קברות והם נראים לי אותו דבר כמו אנשים שלא נכנסו אליהם בכלל. לא ראיתי שום בעיה פה. כי כשאתה בוחן את העולם ברמת הקרוב, זה מישור היחוס הטבעי שלך, זה הנפש שלך, שם אתה נמצא. עכשיו אתה פוגש תורה, ואז מה קורה? אתה כאילו מנסה לפתור את הבעיות שלך בהווה, עם התורה שהיא חיה את העולם מתוך פרספקטיבה של נצח, של אדם שהולך ובא. עכשיו, אם אתה תנסה לנהל ככה את העולם, יצאו לך מסתכלות. אפילו אנחנו יודעים את זה, כי יש לנו משפט המלך, אומר רן. כלומר, גם אצלנו ברור שיש דברים בתוך ניהול של מדינה שמחייבים פתרונות של היום, שמתקנים בשבילם תקנות ספציפיות לעכשיו. איפה כתוב בתורה שסורכנו באדום לבן? יש פה מלא תקנות מלך שצריך לעשות. אתם מכירים את הרן הזה, נכון, בדרשות? יש מלא תקנות מלך שצריך לעשות. כי התורה לא עוסקת בזה. עד רבה, הגמרא מספרת, נכון, שכשרבו רוצחים, אז מה עשו סנהדרין? גלו. זה הזמן לברוח. עכשיו לכסח. לא. יש נקודה שבה התורה לא יכולה לפנות כרגע למציאות. זה מצב שסנהדרין מסתלקת. זו סיטואציה מאוד חריפה. התורה בעצם פונה למציאות, כאילו, אם בעצם סנהדרין צריכים כל יום להרוג אנשים, אז זה פשוט לא יכול ללכת. התורה כרגע לא פונה למציאות. התורה שהיא מתוך פרספקטיבה של נצח, של עולם הבא, העולם הזה הוא כל כך כל כך רחוק, שהוא חייב לעבור איזשהו איזון מהיר, לפני שהוא מתכתב עם השלב הזה, כי זה לא בריא לו כרגע. סנהדרין צריכה להסתלק במצב כזה. נכנסת בכל מציאות, ומה? ותובעת שם? דורכת בתוך הבוץ ונבלעת שם? שוקעת עם כולם? הנה, עכשיו הספינה תובעת, כולנו נטבע יחד איתה. לא. זה המציאות עכשיו. המציאות היא שכרגע העולם לא מתכתב מוסרית עם המקום שבו התורה פונה אליו. צריך לעשות עבודת חינוך. סנהדרין עכשיו גולה. הם עושים את זה לא בשבטם כסנהדרין. יש מצב שבו התורה, אם היא עכשיו תנסה לתקן את המציאות, כשהמציאות לא מתכתבת איתה, וזה מצב קיצוני שהתרחש, אז יקרה אסון. זאת אומרת, כאילו אם אני אנסה להמחיש, הסיטואציה, זה קצת יותר מורכב מזה, אבל הסיטואציה שנוצרה אז, היא שבעצם היינו במדרגת אומות העולם מהבחינה הזאת. מבחינת הנקודה שבה מתוך מה חיינו. ואז נוצר מצב שסנהדרין צריכה להרוג כל כך הרבה. בסדר? עכשיו, זה באמת מעורר את השאלה שאתה אומר, כאילו, אנחנו מורגלים שאת התורה בכל נקודה בחיים, התורה נמצאת, תורת חיים, בוודאי. אבל במה היא עוסקת התורה? היא עוסקת בלהרים את החיים. הרבה פעמים צריך מאוד מאוד להיזהר מזה, כן? כי אז בקלות זה הופך להיות, דיברנו על זה הרבה כשלמדנו מהר"ל, אחרת זה הופך להיות מאוד מאוד בקלות, כן, הטריק איך לעבור טסטים, זה בעצם התורה. מה שעוזר לי בחיים כדי להיות הסר בשביל שתתעשר, נכון? זה כאילו את כל הדברים האלה אנחנו יודעים טוב, ואז בעצם התורה היא כאילו איזה מין מנגנון כזה שעוזר לי להסתדר בחיים. אתה רוצה חינוך ילדים טוב, לך לתורה, אתה רוצה פרנסה טובה, תורה... חיי נישואים טובים, תורה. שאני לא אצטרך, אני לא אשתמש.
יותר מזה, זה כאילו יש המון שיטות בעולם, כל מיני שיטות חוזרות לבן אדם לחיות טוב, יש את הנזיר שמחר את הפרארי, ויש את זה, ויש גם את הספרים האלה של משה רבנו. וכולם, כל אחד כבודו במקום המונח, וכל אחד יבחר את מה שטוב לו. בכלל לא שמה. עכשיו, בגלל זה, אומר הרב, אז אתם רואים, ועוד תוכל לקלקל את המהלך הבריא של ההגיונים הקרובים, שזה בעצם הנקודה שמתוכה הם חיים. היותר מוכשרים להמשכת הלב הטבעי הכללי של בני אדם, יש להם תפקיד. עוד פעם אני אומר, יש להם תפקיד. בני אדם צריכים הנחיה, צריכים הכוונה, צריכים לטפל בבעיות האהוביות שלהם, הקרובות שלהם. יש בעיות סוציאליות, צריך לטפל בהם. יש בעיות של איזה מקצועות אנשים יעבדו עוד כמה שנים, כי העולם הולך ומשתנה. צריך לטפל בבעיות האלה. עכשיו, אם אתה עכשיו, האנשים האלה עכשיו יעסקו בתורה, כי זה חוכמה גדולה, כי יש פה המון... זה נפלא, בסדר? אבל מה זה עושה? זה מייצר בעיה. קשה להבין את זה, כי זה נשמע... כאילו, אנחנו תמיד חושבים שהתורה זה הפתרון להכל. זה באמת הפתרון להכל בהקשר הרחב של זה. זה הפתרון הרחב ביותר למציאות החיים של האדם. אבל זה לא הפתרון להווה של האדם, במובן הזה שזה לא אמור לפתור לי את הבעיה במה אני יעבוד. מה יותר חכם לפי התורה לעבוד? להיות הייטקיסט, או לעבוד בהנדסה, או להיות רופא? מה התורה אומרת לי? אני אזהר ואני אגיד שהתורה לא אומרת. אבל גם על זה יש חכמים מדברים על זה, הרמב"ם כותב, וזה גם הכל שלעולם אדם יחפש, ילמד מקצוע שה... מעולה, אמרו לך עקרונות, מעולה. אמרו לך, אל תהיה, מעולה. אמרו לך מה ללמוד? לא. אמרו, איפה לקנות דירה היום? במקום שהקרקע תהיה שווה יותר, ולא... שכוח, אני מאמין שאתה יכול לתת את הצעה יותר טובה ממני בזה. בתור בן אדם של נדלנקים? סתם, מבין עניין, מה? איפה שמעתי סיפור כזה לא מזמן? היה סיפור כזה על הרב אליהו. כן. הנכד שלו היה אצלנו בשבת, אז הוא סיפר. זה אומר שהוא ראה שהרב אליהו נותן המון עצות לאנשים על כל מיני דברים כאלה. איפה לקנות, ומה זה, ולעבוד, וזה. אז הוא אומר, יאללה, עכשיו תורי. אז הוא בא אליו, אמר לו, סבא, אני מתלבט לקנות דירה, איפה לקנות? אז אמר לו, חכה, בוא נקרא לרבנית. אז הוא קרא לרבנית, ואז התחיל לשאול אותו שאלות. שכונה טובה, לא טובה, יש שם תחבורה ציבורית, אין שם תחבורה ציבורית, הערך של הדירות, יש שם זוגות צעירים, אין שם זוגות צעירים. טוב, לא הלך לו. הבין שהוא מקבל כזאת תשובה של... טוב, ניסה עוד פעם, קיבל עוד פעם אותו סנריו, אותו סיפור, אותו זה. בקיצור, הוא בא לרב אליהו, אומר לו, הרב, מה, לכולם הרב נותן עצות, למה אני לא מקבל? אז אמר לו, הקדוש ברוך הוא נתן לך שכל. ברוך השם, תשתמש בו. אומר, יש אנשים שבאמת קשה להם בחיים, אז הם צריכים עזרה, אז אנחנו עוזרים להם. אתה, יש לך שכל. עכשיו זה... אחרי כל הסיפורים האלה שאתם שומעים על כל הזה, אז תדעו שזה לא התורה. בסדר? התורה זה הרבה דברים אחרים. צריך לפעמים גם את זה, כי לפעמים לעזור ליהודי וכו' וכו'. אבל זה בטח לא העניין. בסדר? זה נושא רחב, אנחנו דיברנו על זה הרבה בתפארת וזה, איפה התורה פוגשת את המציאות, איפה היא לא פוגשת את המציאות. האם יש דבר כזה, צורת המשטר הנכונה לפי התורה? בוודאי שלתורה יש מה להגיד על זה. אבל עוד פעם, כחלק מהפרספקטיבה של התורה לגבי המושג עתיד, אתם מבינים? ויש גם לאנשים בהווה מה להגיד על זה. התורה לעולם לא... התורה היא קומוניסטית, סוציאליסטית, קפיטליסטית. מה שיצא מתוך התורה זה משהו מאוד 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 מורכב. כי התורה לא מדברת בשפת העולם הזה ברמה שהיא יורדת לפרטים של הדבר הזה. היא תרד אתך לפרטים בתפילים. היא תרד אתך לפרטים במצוות סוכה. היא תראה לך לפרטים בעבד עברי. אבל מכילה כבוד הרב, היא יורדת לפרטים גם בלחוד בית הכיסא. נכון, נכון. מאוד שעד של העולם הזה כאילו... נכון, נכון, נכון. כל הלבדים של המציאות. כדי להרים את האדם, להרים את האדם לעולם הבא. להרים את האדם לעולם הבא. תורה יקרה דרך. תורה יקרה דרך. כל מה שאין בו הרמה של המציאות לא הרמה. לא כי אין לו הרמה, כי התורה היא עסוקה
עוד פעם, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה לעולם כדי, כדי להרים את העולם. לכן זה קדם לעולם. ובתוך הדבר הזה, זה מתכתב עם, יש המון דברים שהם דברים שהם, צריך לנהל את העולם הזה, צריך לנהל את ההווה גם. ולא כל דבר הוא בתוך, נכנס לקטגוריה הזאת. טוב, נתקדם טיפה. על כן, רק ההשלמה המידותית המוסרית שיסודה המעשה המועיל בחיים הקרובים, אתם רואים עוד פעם? המעשה המועיל בחיים הקרובים באופן גלוי, פה הרב הוסיף עוד מילה. יש פה מעשה מועיל בחיים הקרובים באופן גלוי. זה שלושה קריטריונים שהתורה לא כל כך עומדת בהם. מועיל בחיים האהובים, זה לא תמיד יהיה ככה. התורה היא לא מתמצאת רק כאן ועכשיו. תהליכים של תורה זה אלפי שנים. כשהתורה אמרה עבד עברי, העולם היה מלא בעבדים. תראו מה קורה פה היום. תראו מה זה, איך מעבירים את העולם תהליך. זה פרספקטיבה של מאות שנים. אלפי שנים. וגלוי. עכשיו, אדם יודע, הגוי הוא חי במציאות של הווה קרוב, וזה צריך להיות גם באופן טבעי, גם צריך להיות גלוי לו. אתה עושה מעשה, אתה רוצה עוד תוצאה. לכן לוקחים היום פסיכולוגיה. פסיכולוגיה זה ניסיון לייצר איזשהו סוג של מדע בעולם הנפש, כי אתה רוצה מה לעשות. זאת אומרת, אני רוצה לקחת אדם ולהבין מה מפעיל אותו, כי אני רוצה לראות תוצאה. וכמה פסיכולוגיה הראשונית ועשתה מה שהיא עשתה, ואז כמה פסיכולוגים אחרים ואמרו, רגע, זה לא מספיק נותן תוצאה. זאת אומרת, הכל נמדד, אז הקימו שיטה אחרת. כי זה נותן תוצאה יותר מהירה, יותר גלויה. זה השפה, אתם מבינים? זה לא שפה שהתורה מתכתבת בה עם המציאות. אוקיי? ובמוסר היותר נמוך וטבעי, הנבנה על יסודות שמירת החברה, על פי המושג של אהבת כל יחיד לעצמו. זה, יש להם אפשרות לקלוט ולשמור. עכשיו פה אני רוצה להגיד איזה מושג, התלבטתי אם אביא לכם פה איזה פסקה, אני אגיד אותה בעל פה, אני לא יודע אם הזכרתי אותה פה גם. פה הרב קורא לזה מוסר היותר נמוך וטבעי. המילה נמוך פה, אני לא חושב שהכוונתה להגיד רדוד בשלב הזה. כי אפשר היה להבין את זה גם בתור בסיסי, טבעי בסיסי. אבל מה שהרב אומר אחר כך זה ככה. מוסר היותר נמוך וטבעי, הנבנה על יסודות שמירת החברה. אתם זוכרים מה שאמרנו קודם לגבי האנשים, נכון? הנושא זה שמירה. אז גם איך נמרא המוסר הגוי, שמירת החברה. כלומר, בעצם המנגנון הוא, איך אנחנו יכולים לחיות פה אחד עם השני? בסדר? חייבים משפט. חייבים מערכת משפט, למה? כדי שכולנו נוכל להסתדר. האם הנושא שמעניין אותי פה זה הצדק המוחלט המופשט? לא. הנושא מבחינתי הוא לייצר מנגנון שבו כל אחד יכול לחיות את חייו בלי שהוא ירגיש מאוים. למה אני נלחם ברוצחים? כי אני נלחם נגד הרוע והשחיתות שקיימת בעולם? לא. כי אי אפשר לנהל חברה שבה הילדים שלי הולכים בחוץ בלילה, ואני מפחד שיראו בהם. בסדר? זאת אומרת, מה בעצם יש פה? יש פה בעצם ניסיון לשמור על הקיים, על ההווה. ואז הרב קורא לזה, על פי המושג של אהבת כל יחיד לעצמו. בעצם האדם לא יצא מעצמו בשום שלב. בתפיסה הזאת. זאת אומרת, אני מייצר כללים לחברה, שבעצם כולם נועדו בסוף לחזור אל מי? אליי. כל החוקים שאני מייצר כחברה, הם לעולם יישארו מה? משרתים אותי. אתם מבינים? עכשיו, יש פסקה בארפילי תואר, פסקה נפלאה. הגמרא אומרת, אלה משפטים שרטסים לפניהם, נכון? לפניהם ולא לפני אקום. הגמרא אומרת שאסור לדון, יש איסור הרכאות, לדון בדיני אקום, אפילו בדברים. דיברנו על זה? בקיצור, אסור לדון כמו אקום, גם בדברים שאקום דנים כמו ישראל. זאת אומרת, יש לי בית משפט עכשיו, יש לי בית דין, פה בכוכב יעקב, ויש לי בית משפט בירושלים שפוסק בסוגיה הזאת ספציפית לפי המשפט של התורה. לא לפי המשפט של התורה, הכוונה, הדין עצמו הוא אותו דין, זה הכוונה. לא עושים משפט עברי, חס וחלילה. אבל הדין עצמו הוא אותו דין. יש איסור הרכאות בדבר. עכשיו זה מעורר שאלה מאוד גדולה, כי לכאורה,
כל הסיפור של הרכאות הוא תמיד נתפס כמה? כבעיה, כי אנחנו בהם לא רואים את המציאות אותו דבר. אבל הנה יצא שאנחנו רואים אותו דבר, אז מה הבעיה? נגיד, בית הדין פה בכוכב יעקב, יכול להיות שיש עליו תורות גדולים. אני רוצה ללכת לבית המשפט, להריץ את העסק, מה הבעיה? מסביר הרב פילי תואר ככה. האמת היא שגם בדברים שאנחנו פוסקים אותו דבר, יש פער עצום בינינו לבינם. בגלל זה. כי כל מה שמניע אותם, זה לעולם מה? עצמי. יצא במקרה ששני הקווים האלה, שהם מקבילים ולא נפגשים, נוצרה ביניהם השקה באיזשהו תחום. אז מה תגיד? מה זה משנה? אצלו או אצלך? התשובה היא לא. שונה. שונה. כי כל המהות היא אחרת לגמרי. כל המטרה היא אחרת לגמרי. כיוון שהם מחפשים כל הזמן את טובתו של היחיד, אבל זה המישור שבו הם חיים, דרך אגב. וזה בסדר גמור. אוי ואבוי אם לא מנהלים מערכת משפט. אסון היה לנו בעולם. אבל הקריקטורה הכי גדולה היא, כן, אתם יודעים, עכשיו עושים מבצע בג'נין, אז אתה שומע את כל המסכנים האלה מגנים אותנו. כאילו, הם בעלי המוסר, אתם מבינים? אנשים שכאילו, התפיסת, הם לא מסוגלים, כאילו, אתה מבין שבעצם הם, כל גינוי שיוצא מאיזושהי מדינה בעולם, זה יוצא בגלל שזה משרת להם איזשהו צורך כלכלי, כי תמיד הם, זה, אני פעם אחת, מתי נפל לי, הבנתי את הדברים האלה לעומק, קראתי איזה ספר פעם על מלחמת ששת הימים. כתב זה מישהו שהיה שגריר בארצות הברית. הוא מתאר בספר, לאורך הרבה מאוד, פרקים, מה קרה בארצות הברית בזמן שאנחנו חיכינו להם פה שיעזרו לנו. והתחננו אליהם, כמה התחננו, סגרו לנו, כל ההבטחות שהבטיחו לנו, השאירו אותנו לבד כולם. והאמריקאים כל הזמן איימו, אוי ואבוי לכם, אתם יוצאים ממלחמה. אנחנו נטפל, אנחנו נטפל, אנחנו נטפל. ואז הוא מתאר שם, אתה קולט שכאילו בעצם הם יושבים שם וחושבים, לא מעניין באמת המוסר, מלחמות, שמה מלחמות. הם אומרים, רגע, אם אנחנו עכשיו נריב עם המצרים, אז בעצם הרוסים יבואו אלינו, ובכלל יש לנו עסקים עם הנפט, עם הערבים האלה, ולא כדאי לנו, וכן כדאי לנו. עכשיו הם מציגים את עצמם כאיזה כהן גדול של העולם, אבל בעצם הם אנשים שחיים מתוך מה? מתוך הצורך האישי שלהם. אז מה, אז הם ינהלו את העולם? הם ייתנו לי עצות? הם יגידו לי מה כדאי לי, מה לא כדאי לי? ייתנו לי גינוי, לא ייתנו לי גינוי, בפה מלא, לא בפה מלא. הם מודאגים, הם לא מודאגים, כל מיני, זה מסכנים. אני מודאג בשבילהם, אני מודאג. אוי ואבוי להם. אבל אתם מבינים, זה פשוט תן כל שמתוכם חיים. עכשיו אנחנו מתרגשים מכל אחד כזה, כמו לא יודע מה, וזה בכלל שטויות. הם לא מסוגלים להרגיש בכלל את ה... אנחנו יוצאים ממלחמה, מלחמת השם, מלחמות השם הוא נלחם, צרור, כן, פרשת שבוע שלנו, נכון? צרור את המדיינים, הקיתם אותם, מלחמת השם, מלחמה להשם, מלחמה לנו. נכון, מכירים את זה? פעם אחת זה מלחמה שלנו, פעם אחת זה מלחמה של השם. אנחנו, זה הלבל שאנחנו חיים בו. מלחמות למען דבר השם. זה כאילו הרף. בסדר? מתוך זה אנחנו מנהלים את החיים שלנו. יש פה אנשים שמה שהם מנהלים את החיים, זה הכבוד הלאומי שלהם, ברמה השטחית שלו, זה השיקולים הכלכליים שלהם, זה טריטוריות. ומנסים להעתיק את כל המנגנונים האלה, כאילו למה שאנחנו עושים. בכלל אנחנו לא חיים מתוך הדברים האלה. אז כאילו היתוש יושב על הפיל, אומר לו, תשמע, איך אתה מסתדר פה? לא יודע, כאילו, מה בכלל ה... בסדר? אבל זה שם הפסקה הרב אומר, זה ממש בצורה כל כך מדהימה, כאילו. זה אי אפשר לפסוק כמוהם גם באותו דין, כיוון שכל העולם הפנימי הוא שונה לגמרי. בסדר, אני אקרא רק עוד שורה אחת ובזה נסיים. אבל בהתנסעם לקבוע בחיים סדר של אהבה אלוהית עליונה. תראו עכשיו, כל הביטויים, קרוב, גלוי, בסדר? הכל, תראו עכשיו איך הרב מתאים את זה. אבל בהתנסעם, זה היהינו הזה. בסדר? היהינו של מה שראינו בעמוד הקודם. זה לה, כן? בהתנסעם. לקבוע בחיים סדר של אהבה אלוהית עליונה, של ציפייה לחיי עולם. עולם הבא, זה נקרא עולם אצלנו. עולמך תראה בחייך. וטובות גדולות כלליות, אתם רואים? ברחנו מקרוב, גלוי, טובות גדולות, כלליות, זה המון דברים שאתה לא רואה אותם. זה התורה. התורה עובדת במושגים אחרים לגמרי, כאותן שהן מובנות יפה לישראל על פי השפעתה של תורה. אני מסוגל להבין את זה.
אני מסוגל להבין שהתורה מדברת אליו ודברי אלפי שנים לפני שזה נוגע בפרקטיקה המעשית ומייצרת מנגנון בתוך הטבע האנושי שישפיע קדימה. כי אני חי בעולם כזה, זה עולם הרוחני שלנו. יוכל הכוח של האור המזהיר, אם הם ישתמשו בו, להקהות מאור עיניהם ולרפות בידם את הקשר הטבעי של המוסר המעשי הנמוך שיש בו תועלת לכלל הקיבוץ המדיני. על כן אינם רואים כלל לעסוק בתורה. עכשיו, אולי פעם הבאה אני צריך לחשוב על זה, אם כדאי שנמשיך. אולי פעם הבאה אני אביא לכם דוגמה כזאת. יש דוגמה שאני מאוד אוהב להביא מעניה, על איך מנחמים אבלים על עבדים. זו דוגמה מאוד בולטת למה קורה כשאתה מדבר על מה שאתה לא חי אותו. זה הביטוי פה, כן? אור מזהיר לפעמים מייצר סנבור. לפעמים הוא מייצר עיוורון. עיוורון למה? עיוורון לכל הנקודות שאתה צריך לחיות אותן. אז האדם פוגש איזשהו אור עצום, והוא בסוף נהיה עיוור בגלל האור העצום הזה. לעומת זאת, אצלנו אנחנו אומרים, הביטו אליו ונהרו. מכירים את זה בפסוקת הזמרה של שבת? הביטו אליו ונהרו. מה הכוונה? הביטו אליו, ככה הרב מסביר שם בעולת ראיה, ונהרו. מה הכוונה? התמלאו אור. למרות מה היה אמור לקרות מהבתה הזאת? עיוורון, הסתנברות. אצלנו, יש לנו התאמה פנימית, אז הביטו אליו ונערו. אצלהם, זה בעל חשבון. וזה מייצר עיוורון. טוב, חילה, סליחה שהקדם.